כלה פתחי החוכמה, הגענו בפתח למד ב' באמצע, לקראת הסוף של למד ב' בעמוד קוף וב אצלנו, יש להקשות. לפני כן נעשה חזרה קצרה בדיבור המתחיל, נקרא בקוף ג' בעמוד קוף ג' פתח למד ב', אחרי שראינו את הסדר של אדם קדמון, שהוא הסדר הראשון שהמציל ברוך הוא הכין להנהגת כל העולמות כולם, את כל נבראים כולם, תחת סדר אחד שנקרא סדר י' כ' ו' כ', והוא גם כן הסדר, לא רק של סדר הבעיה, אלא סדר של מה שנקרא דמות אדם, שמתחלק לעשר, ארבעה שם עשר. עכשיו, בפתח הזה, הרמח"ל מסביר בעצם שמה שמתגלה באמת מאדם קדמון זה רק הפנים, הזיב הפנים שלו. ולא הפנים, אלא הזיב הפנים שלו. שהרי רק בעצמו הוא נעלם. הנהגה שלו, דיינו הפנימית, מה שנעשה בפנים, במערכת הזאת, היא בעצם זניצחיות, כמו שמסביר בכללים. והיות שאנחנו משיגים רק מה המדרגות, דיינו הזמן, אז אני קורא עכשיו, הפנים שלה כעשויות לעיר מה שנסדר בפנים. כלומר, מה שנעשה סדר בפנים, מתגלה בפנים. כלומר, מה מתגלה בפנים? ארבע מילואים. בעצם בפתח הבא בלבן, בלמד ג' הוא יסביר את מה שנקרא המילואים. המילואים שהם אב, סג, מה ובן, שהם המילואים של ההוויה. אבל הפנים של אג זה הוויה בלבד. מה שמתגלה זה המילואים. אמנם, איך התחברו הדברים, התחברו בתוך הגוף, בפנים של אג. ומכל חוש, כלומר הנקבים שנמצאים בפנים של אג, יוצאות תארות מזה הפנימיות. כלומר, בכל חוש, כמו שנראה מיד, ראייה, שמיעה, ראייה, דיבור, אז יוצאים הארות מזה הפנימיות. ולכן יוצאים ארבע עולמות של ראייה, שמיעה, ראייה, דיבור, הרשרד, וגם מן המצח. הגם שמצח זה לא חוש, הוא בכל זאת נכלל בחלק מן החושים. הרי אם היינו רואים, במצח יש לנו עין שלישית. את בין עיניך. ושם זה גם חוש. הכהן גדול היה לו הציץ במצח, ובאמת במצח מתגלה, הרי הקדוש היה רואה במצח את כל הנשמה, את כל מה שנמצא בפנים באדם. ויכול להיות שיותר מכל חוש אחר המצח מגלה. אבל בלי להיכנס, הרי הקדוש בעצמו לא נכנס לעניין הזה באמת, אבל מן המצח גם כן יוצא טהרה. גם שזה לא נקב, זה קצת יוצא דופן. נמצאו כל העולמות, דיינו מה שיוצא מאדם קדמון, רשרד, וגם אביה כמו שנראה. זאת אומרת, הרי עולמות אצילות ביראי הציעה, זה עולמות שיצאו אחר כך תחת רגלי אק. אצילות זה תחת רגליים שלו, בריאה אחרי אצילות, יצירה אחרי בריאה ועשייה בסוף. אז כל ההשתלשלות הזאת הם רק זיוו והערתו של אק. אבל אק עצמו נשגב מהם יותר ואינו מושג. בפירוש ראינו בעצם מה שהולך להתגלות זה בעצם זה מה שיש בפנים. אז הפנים הם הפנים, הם מורים מה שיש בפנים. אז מה חסר לי? אתה אומר לי מצד אחד, יש כאן תרתי דה סתרי. מצד אחד אתה אומר שאני לא משיג את האק. אני לא יודע מה זה, מה מסדר בפנים. אבל כן, יש הערות שיוצאים מאדם קדמון ומתגלים לחוץ. והם העולמות וגם הנבראים, הנמצאים. כלומר, כל מה שיש, העולמות ומה שיש בתוכם, הכל מתגלה מן הערות האלה שיוצאים מאוזן, חותם פה, עיניים, אחפ עיניים ומצח, כן? אז אם כן, למה אני חייב לומר שאק נשגב? למה אני חייב להגיד שאב נשגב מהם יותר?
מה נשגב יותר? הרי אם מה שמתגלה זה מה שיש בפנים, אז מה יש בפנים שאין בחוץ? הבאתם השאלה, נשאר את זה בסוף. אבל אנחנו יודעים שבאוזן חותם פה, הרי יוצאים הערות שונות. נכון שכולם מסוג אחד שנקרא השם הוויה ברוך הוא, אבל הערה של האוזן זה לא הערה של החותם, זה לא הערה של הפה. לפי הפשט של הדברים בריא הקדוש, אז אורות השערות לא מדברים עליהם, וגם כאן הוא לא הזכיר אותם בכלל. בכללים הוא מזכיר את זה, אבל נדבר מן האוזן, מן החושים, אוזן חותם פה. אז האורות האוזן יש להם התפשטות, עד למקום מסוים, שיבולת הזקן, חותם קצת יותר, הפה קצת יותר, אבל התפשטות עד הטיבור. משם מתחיל האורות של העיניים, מהטיבור ועל עד הרגליים, ושם זה השבירה. אז אוזן חותם פה, כן? עכשיו, מה הסברת לי? כלום. שיש התפשטות קטנה, התפשטות עוד יותר קטנה, עוד למטה, והתפשטות למטה, והכי גרועה כביכול, הכי גרועה כביכול, שזה אורות העיניים, זה מה שיורד למטה. טוב, אנחנו נראה בהמשך שאורות העיניים שהם ירדו, לא האורות ירדו, רק הכלים ירדו, והאורות הם נשארו, חזרו למקומם, דיינו בעיניים, חזרו למקומם. והכלים האלה שירדו, יצאו האורות של המצח, והתחברו עכשיו אורות המצח עם היסוד, דיינו הזכר של אק, והכלים שירדו תחת הרגליים או ברגליים, הם בעצם בחינת הנקבה, אור וכלי, ואז התחברו אורות וכלים ובנו את כל הפרצופים. במילים אחרות, כל מה שאנחנו נדבר זה רק על שתי אורות. אורות העיניים ואורות המצח. וזה מה שנקרא שם מה ושם בן. מה אורות המצח ובן שם 52, מה שנקרא מילוי העין, זה בחינת נקבה, וזה בעצם החיבור הזה, מכאן נבנו כל הפרצופים כמו שנראה. אריך הבא, אימא, זה ונוקבה. מה עם השאר? מה עם אוזן חותם פה? איפה האורות האלה? למה שימשו? האורות אוזן חותם פה, מה שימשו? אז אם ריבונו של עולם רוצה לבנות את כל הבריאה כולה משתי בחינות, אני לא מבין אותם, בשלב זה אני מכיר רק שמות. אורות עיניים, אורות המצח, בן ומה. מה זה מילוי אלפין, י' ו' ד' ה' א' ו' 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 45 זה אדם, ויש לי בן, י' ו' ד' ה' ו' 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 ה', כן? מה ובן, גמטריה, זמן, כמו שנראה, שהזמן הוא בעצם זה החיבור הזה של מה ובן. תהיינו עולם הצילות שעומד, זה המערכת האלוקית, העיקרית, שרי הרמק וכל המקובלים שלפני הרי הקדוש לא דיברו בכלל על אק. אזכור יש בו, כמו שמענו בזוהר, אבל מי דיבר בכלל על אורות אוזן חותם פה? אין מי שדיבר על זה. ורק אנחנו יודעים שיש עולם הצילות, ועולם הצילות זה 10 ספירות, ו10 ספירות זה ה10 שנבנים מהם 5 פרצופים עיקריים, אריך, אבא, אמא, זה ונוגבה, כמו שנראה בהמשך. אבל בני בני, אנחנו צריכים לדעת שלפני כל מה שנקרא הצילות היה עולם אחר, עולם אק. אק זה עולם בפני עצמו. אלא שבדברי רבנו ארי נראה שעולם אק הוא בעצם זה עולם שמקדים את עולם הצילות. זה כמו הכנה, זה כמו חוליה בהשתלשלות. אבל הנה הכינה מהעיקר של הדרושים, זה בהצילות. זה לא באק ולא בענפיו, באק בכלל, שום דבר, ארי לא אמר כלום. אבל בענפיו כן הוא דיבר. דיינו אב סגמה ובן, שהם הענפים, שהם המילואים של ההוויה.
אבל המה ובן, אני מבין שזה הבניין של כל הפרצופים. אבל הסג, האורות הסג, שם האוזן, חותם פה. כל אוזן חותם פה זה רק סג, שם סג. מבחינת הטעמים, כמו שנראה. אבל, והשערות זה אב. אז יש לי אב, זה השערות. סג, זה האחב. מה נשאר לי? עיניים. ותיקון של העיניים, זה המצח. כן? מצח פלוס עיניים, זה כל שתי האורות האלה, הם, מהם נעשה כל הבניין של הצילות. עכשיו, מי שלמד אוצרות חיים, הוא גם כללי חוכמה בדעת, או כללי פיתחו בדעת. בכלים ראשונים דיברנו קצת על זה, אבל בדרך הנמשל יותר. אבל המשל, האילן אומר ככה, שבעצם האוזניים חותם פה, זה אותו אור. זה אותו סוג של אור. אחב, גם ברופאים יש אף אוזן גרון. זה גם כן הולך ביחד. אבל זאת אומרת, זה הערה אחת. מה ההבדל בין אוזן לחותם לפה? באוזן, המקיף הוא רחוק מהפנימי. בחותם הם מתחברים, אבל יש איזה חלון. פרדשקה ביניהם. ובפה, הכל מתחבר. אז בעצם מקיף ופנימי, אני לא מבין בדיוק מה זה מקיף ופנימי בשלב זה. זה שני סוגים של אורות. יש סוג אחד גדול שנקרא מקיף. ופנימי זה מה שנכנס בתוך הכלי. יש אור שמקיף את הכלי ויש אור שנכנס בפנים. אבל זה שני סוגים של אורות. נקרא להם זכר נקבה אם אתם רוצים. ראיתי שקראו להם זכה ונקבה. אבל מקיף פנימי זה הלשון של הארי. אז יש לי אורות. אם אני עכשיו לא מדבר בשמות, מדבר במהות. במהות. המהות של, של האוזן, יש הרחקה ביניהם. אי אפשר לעשות כלום. בחותם, מתקרבים, אבל אני לא יכול לעשות כלום. בפה, מתחברים ואז הכלי מתגלה. הארי אומר שהכלי מתגלה, דיינו הכלי זה הבחינה של המקבל. המושג שמקבל, משפיע ומקבל, לא התחיל רק מהגילוי הזה של אורות הפה. בלי להיכנס לפרטים עכשיו, אנחנו לא בפרטים האלה, אנחנו מדברים עכשיו באופן מופשט, שהאורות האלה, אוזן, חותם, פה, הם בעצם, אין הבדל ביניהם משמעותי, רק בחושים, אני יודע שמה שעושה אוזן לא עושה החותם, ומה שעושה חותם לא עושה אותו הפה. כן? לכן הרמח"ל תפס יותר המושג של חושים. מה שכן, המקובלים לא תפסו המושג הזה, או לא השתמשו בכלל בנושא הזה, או בתואר הזה של חושים. מה דרך שם החושים פה? אלא בשמות אחאב, אורות אחאב. אבל כל אורות החאב אין הבדל חוץ מהדרגה. דיינו רחוק, מתקרב, מתחבר. יוצא כלי. זהו. מה ההבדל עכשיו בין הפה לבין העיניים? אם בפה יצא כלי אחד עם 10 שנתות, דיינו 10 מדרגות, כמו בקבוק של התינוק, יש בו 10, יש בו מדידות, אז 1, 2, 3, 4, זה כלי עם 10 שנתות. בעיניים יצאו 10 כלים, זה ההבדל. כל שנה, כל כביכול, כל בחינה, כלי. אז 10 כלים, ו10 אורות. וכאן היו 10 אורות בפה. כל האורות של הפה, בכלי אחד. טוב, זה ההשתלשלות, מה שהסברתי עכשיו, בלי הבנה. רק צריך לדעת את ההשתלשלות הזאת. הרמח"ל הלך רחוק מאוד, מאוד מאוד, בהבנה, בהסבר שלו, אבל, למה נתנו לנו כל הדוגמאות האלה? לפני שניכנס, ולא היום, כן? לא ניכנס לזה. יש הבדל מהותי בין אוזן חותם פה. והרמח"ל אומר, זה הבדל בין 1009, 1008, 1007. אחרי תחיית המתים, איך יהיה הגוף? למה? הגוף והנשמה שלי היום,
זה מה ובן. זה אורות העיניים ואורות המצח. זה הפרצוף, כביכול, העליון, זה כנגד הפרצוף של האדם, הגוף, והגוף, מה זה גוף? זה שם בן. זה המדרגה הכי נמוכה. כמעט אפשר לקרוא לה הסתר פנים. אבל שם מה? שהוא גמדרי אדם. זה הנשמה של האדם. זה ההתגלות המחיה את הגוף. אבל הגוף שולט. יש שליטת הכלים. שליטת הגוף. וימלוך, וימות. אחרי שהכלים מלך, שלט 70 שנה, לא יודע, 80 שנה, 90 שנה, מת. כמובן, חוזה לאהבה. וימלוך, וימות. כמו שיש בית הכלים, יש גם כן. אבל תהיית המתים, אומר הרמח"ל, יחזרו האורות, העיניים, למיבן, לסג, למדרגה הראשונה שלהם, שהייתה סג. למה גם הם סג, אבל מה שהתגלה זה רק הבן דסג. ואז הגוף יהיה מוכן לקבל את מה? עב. זה לא, הגוף יהיה, אז החיבור יהיה איך? עב וסג. זכה ונקבה, עב יהיה זכה, זה בחינה עולמית, נצחית. זה האורות שלא מדברים עליהם עכשיו. והגוף, החיבור הזה, יאפשר את הזיכוך של הגוף ויביא אותו אל השלמות ולעילויים, עילויים אחר עילויים, עד, ואז אותו גוף הוא יכול להתקרב וישבו שערים פניך. זה העולם הבא, זה נקרא העולם הבא. זה לא גן עדן. גן עדן זה נשמה בלי גוף. נשמה בלי גוף. יש איזה מלבוש, מקבל איזה מלבוש כדי להיכנס. אבל זה לא נקרא גוף. זה לא, אין אכילה, אין שתייה, אין כלום. אבל העולם הבא זה יותר טוב מגן עדן. יש הגוף מזוכח שקם מהקבר עם כל המצוות שהוא עשה בחיים בתורה שהוא למד, ואז הוא מקבל אפילו בחינה אחרת שיישג. ואז הרמח"ל יסביר לנו, נקרא את זה בזמנו ואיתו בכללים, איך הגוף הולך ומאבד את הפרטים שלו עד שנשאר רק המציאות שלו הראשונה. וזה בעצם ההבדל בין הפה לחותם ולאוזן. רק לסבר את האוזן, האלף השביעי יהיה כנגד הפה, אורות הפה. האלף השמיני יהיה כנגד החותם. האלף התשיעי יהיה כנגד אורות האוזן. אלף העשירי, עין לא ראתה. זה השלמות, וזהו. אז אנחנו, מישהו יכול לדבר איתנו ההבדלים בנהל. בשיט אלפי שנה, אתה לא מדבר על ההבדלים. פחות או יותר, 2,000 שנה תוהו, 2,000 שנה תורה, 2,000 שנה משיח, בסדר, אבל הכל זה אותו גוף. הגוף שלי זה מה שהיה לפני 2,000 שנה, 2,000 שנה, זה פחות או יותר. אכלו יותר בשר אולי, אבל זה, אנחנו לא עוסקים בזה. הגוף, השכל, זה פחות או יותר. אבל השיט אלפי, בערב שבת, ודאי שהגוף מתחיל, כבר הערות הן יותר גדולות, והזיכוך מתחיל. אבל לכולי עלמא רק בתחיית המתים, אז זה הגוף החדש וכו'. אז אצל הרמח"ל, יש להם ביטוי. חוץ מהשתלשלות, למה? אצל הארי הקדוש והכל היוצאים אחריו. מה, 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 מה יש לי באחד? מה יש באורות אוזן חותם פה? כלום. חוץ מהשתלשלות של דברים. שלב א', שלב ב', שלב ג'. ביטוי, הלכה למעשה, אין, בגלל שהעולם הזה זה לא אחד. העולם הזה זה עיניים ומצח. זה מה ובן, נקודה. איפה יש לי אורות סג? יכול להיות ביום כיפור יש אורות כאלה של אורות הסג. בנעילה הרמח"ל מדבר על האורות האלה, גם הארי הקדוש מדבר. תראו, יש זמנים כאלה מיוחדים שאפשר לדבר, אבל על אב בכלל אין פה מדבר. יש התורת חכם קצת, מדבר על הסוד של הקרקפתא דתפילין וכו'. גם רבי נחמן ברסלב, יש לו סוד, כאילו הקרקפתא דתפילין, זה כאילו יותר גדול מהפרשיות, מהמוחין שנמצאים בפנים. אבל טוב, אלו לא דברי הארי הקדוש. הרמח"ל הוא תפס את האחב לעתיד לבוא.
זה הנהגת הנהגה הנצחית אחרי תחיית המתים. והנה חינמי, אחאב אפשר לפה, יותר נכון, לגילוי של הכלים. למה אם האורות היו רחוקים זה מזה, לעולם לא היה כלי בעולם. למה? אנחנו נראה בעיתו בזמנו. אבל רק צריכים לדעת, אם לא היו מתחברים האורות בהשתלשלות, מגיעים לחיבור בפה, דיינו המקיף והפנימי, לא היה. היום עשיתי לכם קצת שיעור, מה שנקרא באילן, באילן של הרמח"ל, הכוונה בהשתלשלות. אמנם אנחנו למדנו הרבה דברים עצומים בבחינת הנשמה, הרוח והגוף. וזה מה שאני לא אחזור על הכל, יש לכם את האפשרות לשמוע את זה, אבל נקודה אחת בכל זאת, אני רוצה להדגיש, על פי מה שאמרנו, בעמוד קופה, שמדבר על שתי זיבים, אחרי שדיבר על שתי זיבים, יש, בעצם זה הכל עניין אחד, יש הנשמה היא בוקעת, ועושה את הנקב, אבל גם הכלי והאור שיוצא, לוקח את הבחינה של הכלי. והפנים משמשים לשני דברים. למה? לגלות את מה שיש בפנים לחוץ, וזה בהשתלשות. אבל גם חל חידש עוד דבר אחר. מה חידש? ההרגשים. מה זה הרגשים? אצל האדם. הרגש, אדם מרגיש. זה מה שבקופה דיבר על העניין הזה של ההרגשים. והרגשים, מה הרגשים? אצלי אני מבין מה זה הרגשים. אני מרגיש, אני רואה מישהו, מתפעל ממנו. אני מריח משהו, בסדר. אבל עכשיו, מה זה הרגשים? אצלו התברך. אז הרמח"ל מחדש שזה ההשגחה. זה ענייני ההשגחה. זה ענייני ההשגחה. כלומר, מה זה ההשגחה? ההשגחה זה לא מה שאני רוצה לעשות לך. אבל אני מתפעל ממך בבחינה מסוימת, כדי שיחזור אליך משהו. כלומר, זה הולך בשתי כיוונים. ביר אלוקים, כי רבה רעת. האדם, כן, וכו' וכו'. ויר אלוקים, וכו'. אז בקופה, אז הוא דיבר על כל העניין הזה של הנקבים, שתראה איפה יש גדול שיש בין הזיוון נראה בפנים, היו עושים מיני נקבים, כי הנראה בפנים הוא הכללות, שכל עניין נשמה, זה הכללות, ומה שיוצא, זה עניין הפרטים. מה יוצא? זה עושה הבדל גדול. מה יוצא? זה הרגשים. למה צריך שהאור יצא? חידוש עצום פה. זה השגחה. עכשיו הוא הולך לשלוח משהו. זה האורות האלה שיוצאים, הם מראים על ההשגחה. כמו וישמע אלוקים את נעקתם. למשל, כן? עניין השגחה, בסדר, ראייה, שמיעה, ריח, דיבור. וירא חילום את הריח של מי? של הבל, של הקורבן של הבל. וישע אלוהים, כן, לקבל את התפילה שלו, היה ריח, ניחוח, איש של אדוני. אז כל זה ודאי, זה פעולה מהתחתונים אל העליונים. אז הנקבים האלה לא משמשים, אלא להלוך, אלא גם כן לחזור. והלוך זה כללות, זה הזיו הפנימי. בחזור, אל משמשים הפרטים. אל משמשים העניינים הפנימיים, זה הזיו השני. הזיו הראשון הוא הכללות של הנשמה, אבל הנקבים הם באים מן הזיו השני, והם יותר, אך מה שיוצא לקווים יהיה פרטיים לפי המקום שעושים משם, והם מכינים ענייני השגחה בסוד ראייה, שמיעה, ראייה ודיבור. ואחר כך הבקיאות האלה הם עם האורות שבהם נעשים מרגשים, עם האורות שבהם, זה נמשך, הוא הנהגה ממש, והוא מה שנשמה משתמשת מהאורות האלה, היו עושה כדי להשגיח כראוי. אבל שורש השגחה נדרש בפני עצמו, לפני החושים. אז כאן בדי שהרמח"ל כאן הכניס עולם ומלואו, אבל עולם ומלואו הסברנו עכשיו. טוב, גלגול אחר אולי, למי ש... לא שומע.
ונגיע לענייננו, באותו עמוד קוף, מה שהזכיר באוצרות. וזה מה שאמר באוצרות חיים, זה שורה שמתחילה ממשין באוצרות חיים. 10 שורות לפני הסוף, בעמוד קוף. אך המס קהיליה ואינקירור של המוכין נקרא עב, ואור האוזן נקרא סג, כמו שכתב שם בהגה. אמרנו כבר, הסברתי עכשיו, שעב, בעצם לא מדברים עליו. אהב כולו זה סג. הסברנו שאהב זה בעצם בחינות של סג, שונים. בבחינת מקי בפנימי, כמו שהסברתי, אבל כלל העניין הוא, אז הנשמה עשויה להאיר בפנים, וגם לבקוע ולצאת ביצע גמורה, ולא מסר לפניה, להרגיש את גושותיה, ועד רבינת מה שהיא עומדת ומירה בפנים. בבחינה זאת עצמה בוקעת לה בקירות של האושים, זה כמו זה אותו דבר, זה בבחינה זאת היא בוקעת, ונמצאו הפנים כלים מוכנים, לקווים של הפנים, כן? אז אין החותם, הם כלים מוכנים, לשני דברים, א', לעשות את הפנים עצמם, להראות הערה, דהיינו בבחינת הזיב הפנימי, הערה עודנה תוך הכינים. אבל אחר כך, בשלב ב', הבקיאות שלה, או שמתת למקום שיתתה להשגיעה, השגחתה, כמו שאמרתי שזה הבקיאות, זה כבר עניין אחר. לרדת כדי לקלוט, זה רדה, כן? קולט מה שקורה ואחר כך מחזיר. וזה נקרא, עושה על ידי הזיב השני. זה הזיב השני. בסדר? עכשיו אנחנו יכולים, יש להקשות, עמוד קובב, למטה, איפה שהגענו. ההנהגה אמרנו שהיא ברשימו, והקו נעלם בתוכו. מה הקשר בכלל עכשיו? מה נדחר שמקו ורשימו? קו ורשימו זה בצמצום. אבל אמרנו, אם אתם זוכרים, שאיך בנוי אק? איך בנוי אק? מחיבור של קו ורשימו. הגם שרק בלמד ה' אומר את זה, תסתכלו בלמד ה' עמוד קוביות זין, להזדרז, עמוד קוביות זין, פתח למד ה' באק נעשה חיבור של הקו עם הרשימו. באק נעשה, הרשימו זה התולדה של הצמצום. הערה שנשאבה מן הצמצום, או הנקודה, לא חשוב, הרשימו, למדו כבר על זה. אז אק זה גוף ונשמה. גוף זה בחינת הרשימו, והקה בחינת הנשמה, שמחובה לאינסוף, שלקחו לו לכלים, והאור היוצא דרך הרשימו, הוא אור שכבר נתחבר בכלי, בפנים. אחר כך יצא, כמו שהסברנו, קודם כל יש פנימיות, אחר כך יש חיצוניות. זיו ראשון, זיו שני. טוב. אמת, מי שלא יודע את זה, אז קשה לו להבין כאן מה למכניס כאן את הקו הרשימו. ואתה לפי זה נמצא שהדרה בה כל ההנהגה היא מן הקו. לפי מה שאמרת עכשיו, הרי מה שפועל זה רק הפנימיות. אבל עיקר ההנהגה, למדנו, כשלמדנו את פתח קפה, קוו, קו זין, שרי כל מה שהקו פועל לפי הרשימו. כמו שאני אומר תמיד, הגוף שלך יכול להרים 80 קילו, בסדר? משקול של 80 קילו. תן לך 80,000 קילו אתה יכול להרים. אז מה אכפת לי שיש לך נשמה או קו שיש לו מן האינסוף? הרי הוא מוגבל למה שהכלי יכול לעשות. דהיינו הגוף יכול להרים הרבה. אולי ברצון יש אפשרות כזו, אבל במעשה אין דבר כזה. אז עיקר ההנהגה, לכן הוא אומר, עיקר ההנהגה היא מן הרשימו, אלא הקו מזכך את הרשימו. נכון, אחר כך מביא אותו אליו, בסוף מביא את הכל אליו. אבל בני בני. אבל לפי מה שנשמע מדבריך, נמצא לפי זה שכל הנהגה היא מן הקו, דיינו מן האור שיוצא שבוקע את החושים. והכלים פה, דיינו אחב, זה סתם, זה יכול להיות זה, זה יכול להיות אחר. בסדר, אין כאן משהו מיוחד פה. הרי הוא בוקע אותו ויוצא, לוקע את בעינת הכלי הזה.
איפה פה כאן העניין של הרשימו? הרי הכלים האלה, אוזן אוטן, הם הביטוי של הרשימו. כלים, זה כלים. כמו שאמר הארי הקדוש, שהרי מאחת יוצא הכלי. מן העיניים יוצאים 10 כלים. אז כל הבחינות כולם יוצאים, אבל כבר מהאוזן כבר מתחיל הכלי. אבל לפי מה שאתה אומר, העיקר זה האור. אין כאן מקום לרשימו בכלל, או לכלי. יותר נכון להגיד כלי, כן? כי הרי הנהגה היא באה, היא רק במה שיוצאים נקרים האלה. דיינו הפנימיות, שהוא עקב, אם כן הנהגה, אם נקב. תשובה. מה שמתגלה, אין נקרא שמתגלה לפי הנשמה. אדרבה נקרא שהוא לפי הגוף. איך? זה לא מה שהסברת? שהאור הוא שעושה את החקיקות, הוא עושה את הצורה, הוא עושה את הציור, והוא לוקח. איך אפשר לומר שמה שמתגלה, מה שפועל, ואולי זה ההדגשה, מה שמתגלה, מה שמתגלה, לא מה שפועל, כן, מה שמתגלה. למה קומה דלת החמדת בעביד, אבל לפעמים מה שמתגלה, לא לפעמים, תמיד, מה שמתגלה הוא יותר מן הגוף. אני חוזר. מה שמתגלה, אין נקרא שמתגלה לפי הנשמה. אדרבה נקרא שהוא לפי הגוף. וזה, כאדם הוא שיש נשמה מגובשת לתוך הגוף, בינו נקרבים וחללים, פירוש. מה זה נקרבים? כלים, מכילים וכלים מוציאים. נקרבים, נקרבים, חלולים, חלולים. שתמלא הנשמה את המכילים. ותוציא אור דרך המוציאים. וכל זה לפי הנהגת הגוף. בתכונותיו, בתכונות כליו. ובצדרך כן אם אני תעשה לו זיו סביב. אז כאן יש הדגשה. בעצם הזיו הזה השני הוא הזיו הסביב. זה בצטה דרך הכלים. ואין נשמה מוספת שום דבר בגוף אלא משהו. כמו שהסברנו בקו הרשימו, אם אתם זוכרים. שהרי אפילו בהוציאה אורותיה אין המוציאה אלא לפי ענייני הגוף. מתייחסת אל הגוף, וכמו שביארנו בסוד שאור המוחים נקרא אב, מה שהזכרתי לפני כן. כלומר, המוחים, זה דבר, זה כלי, כן? זה כלי המוחים, כן? בבינת כלים. זה נקרא אב, ושל האוזן נקרא סג. כלומר, האור נקרא על שם הכלי. אני אומר אוזן, אבל אורות האוזן, מה זה אור הפה, מה זה אור אותה? לא, האור נקרא על שם הכלי. אור האוזן, אור החותם, אור הפה, אור העיניים. אז הוא נקרא לפי הכלי. אם כן, הוא פועל לפי הכלי. ונמצא שאומנם הכלים המוצאים אינם אלא לגלות מה שנעשה במכילים. כלומר, יש מכילים, זה הראשונים, אחר כך המוצאים. ונמצא שורש ההנהגה, מה שמתחברת, הנשמה עם הגוף לפנים, כמו שהסברנו שהקו הרשימו מתחברים בפנים. וגילוי העניין הוא בפנים, בפנים. אז זאת פתח, כן, פעם זה לפנים, והגילוי בפנים. וגילוי יותר, זה הראשון, כן, זה בראשון, זה הפנים, אחר כך גילוי יותר, בזיבה בקיאות, זה הזיבה השני. וכל אלה הגילויים, אחר כך כל הגילויים שבאים, נמצא עניין הנהגת הקו בפני עצמו, והנהגת הישמות מתנהגת ממנו, כי כבר אמרתי, אבל המנוע זה נשמה, המנוע זה הקו, וגוף לנשמה זה מת. נכון, הרשימו זה כלום, אבל המניע זה הקו, אבל הוא פועל לפי הרשימו. הקו בפני עצמו, בנהגת הרשימו, המתנהגת ממנו, מן הקו. כי כבר אמרתי, אני שמה מוציא אורותיה לפי הגוף. כדלקמן, וכשניקה עשו את סדר הנהגה הכללי, שהוא אק בכל בניינו, נמצא סוד עד הנהגה, מה שהתגלה לנו, דיינו סיבוב שלם,
כדלקמן. רק מה שמתגלה אחר שכבר נתלבש הקו בתוך הרשימו. כלומר, אין דבר כזה שמתגלה הקו בפני עצמו. אק הוא גילוי של קו המתלבש בתוך הרשימו ויוצא. וביציאה הזאת עושה שתי זיווים, זיו ראשון וזיו שני. וזיו הראשון זה הכללות, וזיו השני זה הגילוי. וכל מה שאינו עושה הקבית לפשוטו, זה מלבד מה שמתגלה מזה הזיו, אינו נודע לנו. במילים אחרות, אני לא יודע כלום, רק מה שמתגלה מן הכלים. דיינו מאוזן חתם פה, כלומר רק אחרי הלבשה. אני יודע רק בכללות שהקו הוא פועל לתקן את העולם, להביא את העולם סוף סוף אל השלמות. כלומר שאי אפשר להגיע אל הבחינה של התיקון רק על ידי המלבוש הזה שנקרא הגוף, שנקרא הלבוש. יש שאלות? באמת, כאן בתוך סוגי מקושה ששאל, למה היה נראה על היות שהרמח"ל לא התייחס הרבה למושג של כלים. אני לפני השיעור נתתי שיעור שלם על מה זה עניין של הכלים. וכל החפה יהיה לצורך הכלים. ולכן הרמח"ל קורא להם חושים, אבל בעצם חושים והרגשים. פנים זה פנים מתגלה בחוץ, הרגשים זה מכילים. יש מכילים ויש מוציאים. מכילים הכוונה מקבלים, מכיל ומוציא. וזה בעצם הכניסה ויציאה. וזה מה שעושה בעצם, אם כן, כל הפעולה של אק, הפעולות של אק, האורות של אק, הם לפי הרשימו, לפי המדרגות האלה. זאת אומרת, אין לנו שום מושג מה זה נקרא האק. הרי אם ניקח החיבור הראשון של קד ורשימו, חיבור שלם, דנו הכלי נבלע בתוך האור, אז הכלי הוא נצחי, כמו הנשמה שנצרית, וזהו חרות הלוחות, חירות עם מלאך המוות. זה העניין של הנצח. וזה מה שיהיה אמרנו מאלף השביעי ועלה בהדרגה, עד אלף העשירי. שהם, אבל בכל זאת, גם באוזן חותם פה, שביעי, שמיני, תשיעי, הרי אתה מדבר על איזה גוף. נכון, לא כמו שהגוף שלנו, זך, מזוכח, בלי הכליות ובלי המעיים ובלי שירותים ובלי שום דבר, כן? וכבר חיו עם ישראל את המציאות הזאת. כלום, אדם מכניס ולא מוציא. אז היה להם כבר הרגשה כזאת של גוף מזוכח מאוד. אמנם, גם מה שאנחנו מדברים אלף השביעי, שמיני, תשיעי, עשירי, זה בכל זאת גוף. מתי הגוף והנשמה הם אחד? זה רק בעשירי. אז זה קצת דומה לבחינה הראשונה של אדם קדמון. זה קרוב מאוד לפנימיות שלה. זה האב, זה האב והסג. זה, אבל יותר עד שהסג מתחבא ונעשה עצה מעצמי, בשר מבשרי, עד שהאור, והאור זה מחד לפני החטא. זאת אומרת, שגם משה רבנו זכה שקרן אור פניו. גם הוא זכה לעניין הזה, לחם לא אכל, מים שתה וכו'. על כל פנים, כל העניין הזה שנקרא הפנימות וחיצוניות או אור וקו הרשימו, קו הרשימו, בעצם מתגלה לנו בהדרגה סוגים של חיבור. ובעצם אין הבדל בין אוזן לבין חותם לבין פה. רק במדרגה של החיבור שנעשה בפנים. אבל אם נגיד הכלי הרשימו
הוא יותר מתלבש בקו. אז האוזן, לכאורה, זה יותר זך מהחותם, שיותר זך מהפה. ולכאורה, היינו היו צריכים להיות גם כן באותה מעלה. אבל, נראה מה קרה באורות העיניים. אבל, באמת זה הדרגה אחת. הרי זה אותה ערה. אותה ערה. אבל כל הערה שיוצאת, יש בה את הבחינה של הרשימו, ופועלת לפי הרשימו. נמשיך, והוא לפי מה שנסדר בפנים בתוך הגוף. מה שיוצא, זה לפי מה שנסדר בפנים בתוך הגוף. מה שמתגלה, בחוץ הכוונה, בחוץ לפנים, הוא הסדר עצמו שמסתדר בפנים. על כן יקבילו הדברים זה לזה. הכוונה, יקבילו מה שנעשה בפנים למה שמתגלה בחוץ. וזה לא במקרה, כן, שהאור יצא דרך, כמו שאמרנו, מחותם, הוא יצא מדרך הפה. לא, אלא בן גילו הוא. מה שמתגלה עם מה שיש בפנים, יש הקבלה. נאמר בפרט, חלק זה של הפנימיות נתגלה במקום זה, יש טעות פה, זה, במקום זה, מן הפנים. כלומר, זה ולא אחר. וחלק זה במקום זה. כלומר, יש לי חיבורים פנימיים, החיבור הזה יוצא בחלק זה, וחיבור זה יוצא בחלק זה. וכל חלק בעצם מראה על הדרגה, רק הדרגה של החיבור. ומכל חוש יוצאות הערות מזה, ומה שאמרנו למעלה, שמה שמאיר הפנים יוצא בגילוי יותר בחושים. כלומר, אמרנו קודם כל יש פנים בפנים, אחר כך יש החושים שהם בזיב השני. ולכן יוצאים ארבע עולמות. ראייה, שמיעה, ראייה, דיבור. כיוון שחושים הם דלת, כיוון שחושים הם דלת, על כן דלת דברים יוצאים משם ומתגלים משם. כאילו בפנים. אדרבה, כל מה שראוי להתגלות, יתגלה מתוך אלה הדלת. דלת עולמות של ראייה, שמיעה, ראייה, דיבור, שאינם הרשרד עצמם, אלא עולמות שלהם. כאן הוסיף ארבע עולמות. זה לא רק החושים כאן. יש עולמות שיוצאים. יש עולמות שיוצאים מן הגם שבאמת, כמו שאמרתי, שבכתבי אריזל, בעצם אני לא נכנסים לעולמות של רשרד, אלא מה שיצא אחר כך מן החיבור של מה ובן, דיינו אורות העיניים ואורות המצח, שהם הפרצופים של אצילות. אבל מה זה עולם האוזן? בוא נגיד, האם מישהו הסביר לי מה זה עולם האוזן? אורות האוזן, הרי זה אור בפני עצמו. מה אמר לנו כאן בעשרה שורות האחרונות האלה? שזה כל מדרגה, זה מקום זה, זה לפי חיבור זה. דיינו שכל אחד, נכון שנדרשים כולם בהשתלשלות אחת כדי להוציא את הכלי. ואחר כך את האור והתחברו אורות וכלים ועשו פרצופים, וזה הנהגת העולם כולו, מהפרצופים אריך הבאים עזה ונוגבה. אבל העולמות האלה שהרמח"ל רומז עליהם כאן, דיינו ראייה, שמיעה, ראייה, דיבור, בעצם זה כאילו, הייתי אומר, זה הנהגה של העולם הזה, הנהגה של העולם הזה, זה ראייה. כאילו כל מה שאצילות בראייה יצירה עשייה, זה רק ראייה. המצאה שהתחבר זה תיקון, זה רק לעלות, להתחבר לבחינת של הכלים. אבל אני לא יודע, חוץ שום דבר, רק מראייה. מתי יהיה עולם שנקרא העולם של השמיעה? או יותר נכון, נתחיל מהדיבור, מלמטה, מהדיבור, הפה. פה זה שבת, זה אלף השביעי. באלף השביעי, אז התברר לי האורות האלה, שנקראים אורות הפה. אז זה עולם בפני עצמו. נכון שהיום,
כל זה לא שימש כלום, רק להשתלשלות. כמו שאמרתי, אריזל לא הסביר יותר מזה ש, שאור אותו זה נעותם פה, זה מה כיווני משולר מתרבה, ויצא מפה, ואחר כך יש לי עיניים, ואחר כך נשארתי עיניים ומצא, זה מה שיש לי. וכל ששכחתי אותו כבר. שימש כהדרגה, אבל אצל הרמח"ל לא. כל מדרגה היא עולם בפני עצמו. הוא יותר נכון, הייתי אומר, הנהגה בפני עצמה. אז הנהגה של אורות הפה, מה זה אומר? אז בכללים ראשונים הסברנו את זה. בכללים ראשונים הסברנו שבאלף השביעי הגוף יהיה ניזון מן הנשמה. זה מה שאני יודע. יהיה הגוף כולו. באלף השמיני שזה חותם, עולם החותם. או, אני לא צריך כלום עכשיו. הניזון, זה לא צריך, הגוף גם מתחבר, מאבד את, מתחיל לאבד את הפרטים שלו. כאילו הפרטים הפנימיים, ונשארים רק העיקריים. בתשיעי, נשאר רק את החלק הדק של הגוף. כאילו מה שמתקיים, כאילו הצורה. ובעשירי, זה רק השורש של הגוף. המציאות של הגוף נשאר. אבל צריך שישאר המציאות הזאת, שהיא לא באה סתם, היא באה בשביל התפקיד. אז באמת יש עולמות, יש עולמות שנקראים רשרד. אמנם, עוד פעם, מי שלמד אריזל, וגם אנחנו נראה שכל עולם התיקון והקלקול, הטור והתיקון, זה אורות העיניים. כל המשחק כולו, הכוונה, כל מה שעתיד להיות בבריאה, דיינו, מעולם הטור, עולם התיקון, זה אורות העיניים. זהו. והמצח, לכן, אתם רואים שהמצח פה לא משחק כלום פה. המצח הוא לא נמצא. מיד, וגם מן המצח. למה? בשביל המצח. מצח זה, זה בדיוק זה העיניים. זה כמו שאומרים, העין השלישית. זה, זה התוטפות בין עיניך. זה הפנימיות של האור, שהיא התיקון של הכלי. ולכן המצח, הוא בעצם זה, מצח בעיניים זה הולך ביחד. עד שאחד יקרא זכה ואחד יקרא נקרא, כמו שאמרתי לכם, שאורות המה התחברו ליסוד דאק, ואורות הבן התחברו למלכות דאק. ואז החיבור של מה ובן, כאילו מה, חיבור של זכה ונקבה, וזה יהיה הפרצוף. וכל פרצוף, איזה חלק ממה? כתר דמה? עם כתר דבן. חוכמה דמה? עם חוכמה דבן, עם נצא דבן. כלומר, שתי סוגים של אורות מתחברים ועושים. ובונים את הפרצופים כמו שנראה בעולם התיקון. אבל באמת כל המהלך של הבריאה, של הבריאה הזאת, היא רק אורות העיניים. זהו, אין כלום אחר. המצח זה שלב אחר שבא בעולם תו בבו ועושר הפני תהום. ויאמר אלוקים יהי אור, אז אפשר להגיד, הנה זה עכשיו התיקון מתחיל. אבל תיקון של מה? של מה שיש לי? של העיסה הזאת שיש לי? עולם חרוב ובנוי, חרוב ובנוי. אז הוא לוקח את החרוב הזה ובונה את העולמות מן האורות האלה. אבל העולמות איך שהיו מצד העיניים בלבד, היו בבחינה הזאת שנקראת עולם התוהו, ולכן אורות העיניים נקראים עולם התוהו. אורות העיניים זה עולם, עולם התוהו. אז גם אנחנו עכשיו בתוהו, עולם התוהו. ראיתי את העולם תוהו. אם אין תורה, אני מחזיר את העולם לתוהו. שהרי יש קיום לעולם בתורה 2000 שנה, אבל אחרי שניתנה תורה, זהו, העולם מתקיים על ידי התורה. והתורה זה האור של המצח, זה בחינה הזאת. איפה למדנו את זה? בדיום מרום, כשמרים את התורה, אומרים המלאכים, מה רב טובך אשר צפנת? אומר הרמח"ל, מה אורות המה? שאותיות התורה הן האותיות של התיקון. מה רב טובך, השם מה רב טובך שצפנת. כשאומרים מקביל את התורה, אומרים מה רב טובך. בלי המה הזה, אין עולם. העולם מת, רשעים. 2000 שנה, בשר חמורים בשרם. עד שישראל יצאים מהכלא. ואז התגלה האור של המה, שהוא האדם. אתם קרואים אדם. זה התורה שעושה אותנו אדם.
טוב, אבל זה עולם, אז לכן רבותיי, מה שרמח"ל אומר, ארבע עולמות רשרת, זה באמת ארבעה עולמות. אבל כל הביאה, הצילו ביראה היציאה לעשייה, זה רק העניין של עיניים. פלוס האורות של המה, שהם סוג של אור שהוא מיוחד במינו, שזה בקיעה דקה מן הדקה, והיא לא בקיעה כמו בכלים האלה. וגם מן המצח יוצא הערתו, וגם זהו דבר שאינו נראה אתה, נכון, לא נראה אתה האור הזה, אבל אם היה זיו, כלומר אם היה משה רבנו על ידינו, היה נראה, כי יש בקיעה דקה מאוד. הרמח"ל לא היה לו איזה טלסקופ או איזה מיקרוסקופ מיוחד להראות. מי שרואה, יש הערה שיוצאת מן המצח. יש הערה שיוצאת מן המצח. ואדם שעושה מדיטציה, הוא מבין את זה, אפשר לסגור את העיניים, ואדם שנכנס לחיבור ממש פנימי אמיתי, הוא יכול לראות כל מה שסביבו, בעיניים סגורות. ויכול להיות שיראה יותר גם מעבר לקיר. וזה לא, זה לא שקר. גם הרמח"ל דיבר בייחוד היראה על העניין הזה של ההסתכלות הפנימית של האדם, בלי האורות של העיניים. כמו שאמרתי, וזה סוד המוחים, זה סוד התפילין שבראש. למה כל הציץ, כל התורה, ההלכות של הציץ, של הכהן גדול, לומדים אותו מתפילין, תפילין לומדים מציץ, ציץ מתפילין. כי שם השם נקרא לך ויראו ממקה. יש לנו יתקי ובקה כאן, זה מה שצריך להיות, יתקי ובקה. צריך לצייר את יתקי ובקה במצח. והוא סוד תפילין העומדים במצח, שאלים למה ויראו כל עם הארץ, כי שם השם נקרא לך. אז אם כן, יש לנו תפילין בתפילין, הקופסה שלנו זמים, זה רק לעורר את המוחים שהם בפנים, לבקוע. לכן אמרו רבותינו, תפילין שבראש, לא שעל הראש. אז אנחנו צריכים ככה כל הזמן להזיז ככה, שלא נשכח שיש משהו פה. אבל כל היום אין כלום. כל היום אין כלום. אבל אם האדם היה לומד תורה, אז זה המוחים המתים בשבת. הוא לא צריך, בגלל ששבת כבר, זה כבר הוא עלה למדרגה גבוהה, שיש תפילין מעצמן מאירים. לא צריך איזה כפתור להדליק אותם. התפילין זה רק הדלקה, לכן צריכים כוונה, אם לא, מה יבילו? התפילין זמים כדי לעורר, להדליק את הנשמה, כדי להתפלל, כדי להתחבר, כדי להתקשר. כדי להתקדש, לכן צריכים גוף טהור. טוב, אולי מה יותר מזה, אבל עוד נדבר על המצח בעזרת השם. חלק ב', נמצאו כל העולמות רק זיוו. אז כל מה שאנחנו מדברים על זיוו, והייתי אומר, רק על העיניים. אבל טוב, הוא מדכן על העולמות בכללות. אחת, אוזן, חותם, פה, ראייה, שמיעה, ראייה, דיבור. שכל העולמות שאנחנו מזכירים, הם מדרגות הזיו הזה, השני. והערתו של אק, הערה נקראת מה שאין עצם הדבר, שאינו עצם הדבר. כאן הוא נותן לנו, מה זה הערה? מה זה הערה? יש לי עצם, ויש לי מה שבוהק מן העצם. כן, יש לי חתיכת זהב, או יהלום, או קריסטל, לא יודע. אז יש לי, זה נקרא עצם. סתם דוגמה, כן? משל. ויש מה שבוהק ממנו, מן הגוף בעצמו. אלא בעיקות שמבהיק מן העצם עצמו. כמו בסך הכל, מה אנחנו מדברים? רק על הבעיקות, אנחנו מדברים רק על הדבר הכי קטן, קטן. זה מבהיל. כל העולמות כולם, זה רק הבעיקות הזאת של הפנים, של אק. אלא בעיקות שמריג מן העצם עצמו, הוא פחות ממדרגת מן העצם עצמו. ונמצא העולמות האלה, הרמח"ל תן לנו דוגמה, אני חושב בהמשך, זה כמו שמשה רבנו, היה בוהק, הפנים שלו היו קרן אור פניו. עכשיו,
מי שבלי להסתכל על משה רבנו, אתה מרגיש את הנוכחות של האור שלו. זה נקרא ביקוד. כלומר, בלי העצם, שכאן בדוגמה הזאת, זה הפנים של משה, שזה העצם. אבל פה אנחנו מדברים באג, בכל העולמות שבאים לנו אביה, הם בעצם רק הביקוד הזאת, הזיו השני. מה נפקא מינה? נראה. ונמצאו העולמות האלה. רק מה שיוצא הרע לבד, כל מה שמדברים, הרע לבד מנהג, שאינו מתגלה בהם מה שהיה מתגלה באק עצמו, אלא פחות מזה הרבה. וזה תשובה למה שקשה לכאורה בעניין אלה העולמות. ולמוד דעתי, זה יכול להיות שהרמק, הוא לא, וגם יכול להיות ידוע לעולמות האלה. אבל מה אנחנו צריכים אותם בכלל? הרי כל הדרושים שלי זה באביה. איך נעשה פרצו וכולי מאורו זה לאורו זה? מה, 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 מה זה ייתן לי? הרי הנהגה והבנה של הנהגה, היא תצעק מעתיק אריך הבא עם מה? וזה. אז כל זה, מה התועלת? חוץ מלדעת ההשתשרות אמיתית, הכוונה מה היה מן הצמצום, הרשימו, הקשת רבר, וכל העשר עיגולים דבי יושר, ואחר כך אק, בסדר. אוקיי, אבל הלכה למעשה, אין לי שום תועלת לדעת את זה עכשיו, בזמן. תראו, ונמצא עולמות האלה רק מה שיש הערה, עולמות האלה הכוונה של אביה, הוא רשת, כן, מה שיוצא הערה לבד, שאינו מתגלה בהם, שאינו מתגלה באק עצמו, אלא פחות מזה הרבה, מתגלה משהו, קצת ממנו, אבל פחות מנערה פנימית. וזו תשובה למה שקשה לכאורה בעניין זה לעולמות, שנראה שעניינם בסדר שאר האילן. מה אומר לנו כאן רבנו? חידוש גדול. כי בריאה. מה זה עולם הבריאה? זה עולם הנשמות. בוא נגיד, עולם הכיסא, עולם הנשמות, יצירה, זה עולם הלכים, עשייה, זה עולם הגשמיים. וכל זה יוצא מהצילות. כי בריאה, דרך משל, יוצאת מן מלכות דאצילות. כל הבריאה יוצאת מן המלכות דאצילות. יש לי כאן חיבור, הדרגה אמיתית. ורצה לומר שהיא המשך. דנו הבריאה היא המשך אחד ממנו. והיא יוצאת כמו חותם מכל הספירות של הספירות, שהיא המלכות. המלכות היא החותם של כל הספירות. היא כללה דקולה, כללה של כל מה שלפני. למעלה ממנה, שורים דרך מסך ומוציאה, יש על מסך אחד, ומוציאה כל סירה וסירה כנגדה ממש בבריאה. יש לי חותם, חשמל, לא יודע, יש מסך כזה, וכל מה שעובר, נגיד אור אחד, אז יש כנגדו בבריאה. יש כתר דבריאה, חותם, חוכמה דבריאה, בינה דבריאה, אבל כל זה יצא רק מכתר דאצילות, חוכמה דאצילות, בינה דאצילות. וכן דרך זה, הדרך זה יצירה מבריאה, ועשה מיצירה, אז ייתכן לקרוא אותה, זה תחת זה. ייתכן. אפשר לקרוא לזה. שהביאה, זה תחת זה. כי הם יוצאים אלו מאלו. וכן הפרצופים, אותו דבר. מאריך, אולם האריך, כן, כן, אומר, סליחה, יוצאים, אבא ואמא, מאיפה יוצאים? מן הגרון של האריך. מתחילים מן הגרון. הגרון של האריך זה הכתר שלהם. כתר אחד לשניהם. וזון, זה יהיה בנוגבה. נלמד את כל זה, זה פרצופ... נלמד טוב את הפרצופים. רק, רוצה לסבינו רק עניין אחד, השתלשיות, הדרגה. וזון, יוצאים אבא ואמא. אבא ואמא מזדווגים ויוצאים זה, וזה מוציא נוגבה. אבל, רשרד, אחאפ, אלו העולמות, אינם יוצאים כך מאק. כלומר, זה לא זה תחת זה, אלא יוצאים מתוכו. יש ככה, דרך קו, יוצא מן השערות, מן האוזן, מן החותם, זה לא זה תחת זה. נכון שבחינה ערכית, בערכים, אנחנו שמים אותם, זה תחת זה. שהחותם תחת האוזן, אבל זה לא נכון. זה כל אור, זה עולם בפני עצמו, זה מה שרצה להסביר לנו. שכל אחד, בערך זה נכון שזה שונה, שזה תחתיו, סליחה, אבל לא בהדרגה.
כלומר, יש הדרגה והדרגה, זה מה שרוצה להסביר לנו. יש שני סוגים של הדרגות. אלא יוצאים מתוך דרך איבריו, לא אחד תחת השני. אוזן יוצא מאוזן, אור אחד יוצא, הוא מוצא מאוזן, אור אחד יוצא חותם, אור אחד יוצא פה. או חיבור אחד, כן? ולפי זה, החידוש הזה שאומר לנו כאן, הוא רוצה לעשות הבדל בין הדרגה להדרגה. יש שתי קושות. טוב, זה באמת למי שלמד אריזה, זה קצת קשה, אבל ננסה לפשט את הדברים. האחת היא, שלא נוכל לומר שאביע, לא נוכל לומר שאביע, אולי צריך לומר רשד. למה? הם תחת אק. כמו אבא ואמא, זון תחת אריך, כמוזכר במקום אחד. שהרי אינם יוצאים ממנו, זה חייבים להגיד רשרד. לא נוכל לומר שרשרד, הוא האמת, האמת, גם אביה, הם תעתק, כמו אבא ואמא, למה? שהרי אינם יוצאים ממנו. כמו אלה, דהיינו הפרצופים האחרים, אבא ואמא זה ממנו כבר, מאריך. זה מה שבדיוק כמו שאמר לפני כן. שרשרד הם לא אביה. אביה משתלשלים זה מזה. אבא ואמא הם יוצאים זה מזה. כן? ורשד לא יוצאים. עכשיו, מה זה של תחת? מי תחת אק? זה לא רשרד, זה אביה שתחת אק. אז יותר נכון להגיד, אני אומר בשלב זה, תראו, זה מסובך קצת. יותר נכון לומר, אביה תחת אק. אז מה הקושיה? הקושיה היא, אי אפשר לומר שאביה הם תחת אק. למה? אם אתה אומר שרשרד הם לא יוצאים בהדרגה, אז אביה גם כן הם לא תחת אק. לא מבין. נמשיך. והקושיה השנייה, שאין זה דרך השתלשלות. זה בדיוק מה שאמר. כהשתלשלות צריך שישתלם עולם אחד. ואחריו, במדרגה, דיינו יותר נמוך, יבוא עולם אחר, יוצא ממנו ממש, וכוחו פחות מעולם עליון. עוד פעם, הגדרה של השתלשלות, היא צריכה לקבץ שלושה תנאים. תנאי ראשון, צריך שיהיה עולם אחד שלם. אחר כך, בעולם תחתיו, מדרגה אחרת, יוצאת ממנו, והכוח של התחתון יותר קטן מהכוח של העליון. זה פשוט, זה נקרא השתלשלות. זו הדרך שאנחנו רואים שהולכים בדבר הספירות, כל הספירות, הפרצופים וכו'. אז כל זה מהצמצום, אנחנו רואים את המושג הזה. הרי הוא אמר שהדרגה היא היסוד הראשון. הוא אמר מהצמצום, התחילה הדרגה, למדנו את זה בכף. בקו דלת, קפה, אבל זה נראה, דיינו הרשרד, הרשרד יוצא כמו דרך אחר שיוצא שלא כסדר. דיינו שהאורות האלה יוצאים שלא כסדרן, וכשמיד, האמת אני לא יודע אם זה שתי קושות, כאן יש לנו דעתי איזה שיבוש קטן, אבל בלי להיכנס עכשיו לכל מילה, למה אי אפשר לעמוד באמת לסוף דעתו פה. מה שכן אפשר לעמוד בכללות על הבעיה שיש. מצד אחד, אתה אומר לי שמהצמצום למטה יש לי הדרגה, והדברים יוצאים אחד מתוך השני. למדנו את זה בקו דלת קפה, שזה באמת המונח, המונח הראשון, שהצמצום בעצמו זה הדרגה. זה בהתחלה היה אין סוף, ועכשיו הפעולה נמצאת בהדרגה. אז איך אתה, אבא ואמא וזה ונוגבל, אני מבין, כמו שנראה. אביה אני מבין, יוצא אחד מהשני. אבל פה זה יוצא דופן, איך אפשר דבר כזה? זה הקושה העיקרית. ויקשה מיד, למה לא באו העולמות האלה? תחת אק,
זאת אומרת, שרשרד, תשכחו עכשיו, אביה, כן? שרשרד, רשרד, יתעתק, יש לי אק. במקום שורות, שורות יצא אחד כאן, אחד כאן, אחד כאן, כן? אורות אוזן, שערות, חותם פה, לא, נגמר אק. כמו שאמר, צריך לגמור עולם אחד, אם אפשר לצייר, כן, אני לא אוהב לצייר, אבל ייגמר עולם אחד, ותחת רגליו יצא לי איזה עולם שני. הרי הרמח"ל הוא רוצה להעמיד שהעולמות הזה, רשד זה עולמות, וכל אחד זה עולם. אז תגיד לי עכשיו, יש לי עולם אחד, יש לי עולם שני, של אוזן, של חותם ושל פה. קשורים למטה או קשורים לעיניים, בסדר, אבל אין לי מסיים תחתיו. ופה, הגילוי הזה, או יותר נכון, כן, הדרגה הזאת, היא לא כמו השתלשלות שאנחנו יודעים, שנוגבה יוצאת מזה, שיוצאים מאבא ואמא, שיוצאים מאריך, שיוצא מהעתיק וכו' וכו'. שעשה יוצאת מיצירה, שיוצאת מבריאה, שיוצאת מהצילות. כאן זה הפה, הוא לא יוצא מן האוזן. אגם שהם קשורים, כן, מהאב. חותם פה, אז תגיד שהפה יוצא מהחותם, לא. חותם זה חותם, פה זה פה. ולכן יש לי כל העולמות, רק מעיניים. כל מה שאת התלצת זה מעיניים, איפה האוזן? זה השיטה של הרמח"ל. הוא לא הסביר את המקיל הפנימי כמו אריזל, אם שמתם לב, הוא לא הסביר את ההתקשרות הזאת שיש מן האוזן לחותם, מן החותם לפה, מן הפה לעיניים. שיש לי בכל זאת הדרגה ערכית. הוא הסביר שזה עולמות בפני עצמם, זה חושים. בשלב זה אני לא יודע כלום מה הולך לצאת. בשלב זה אני רואה שכל אחד זה עולם בפני עצמו, כן או לא? לכן הקושיה זה עליו, על עצמו. הרמח"ל מקשה על עצמו. בעצם, איך אתה יכול להגיד שהעולמות האלה לא יוצאים זה תחת זה? אבל גם לפי אריזל שאומר, שקורא להם אורות האוזן, ואורות האוזן, אורות הפה. הרי לא משתלשלים זה מזה. הוא לא אמר, רק בערך הוא מקשר אותם. אבל לא במציאות. במציאות, אוזן זה אוזן. זה אור פנים, התחבר, הכוונה שהוא מבחינה מסוימת יצא כאן, התחבר פה ויצא כאן, התחבר פה ויצא כאן. אז זה איכות שונה. יקשה מיד, למה לא באו העולמות האלה? צריך להגיד רשת, כן, זה ודאי. זה תחת אק, יוצאים ממנו, ממש כשאר העולמות. כשאר העולמות, כמו הביאה, כמו הפרצופים, כמו היכלות. הכל מסודר ככה, בצורה כזו, יש הדרגה. או, כן, רוצים ממש כשאר העולמות, זה מזה. או אם אלה יצאו בדרך הזה, למה לא יצאו אחרים מן אק כמו ביה מן האצילות? סוד דבר, אין זה המשך ישר. מסקנה. זה לא המשך ישר בהשתלשלות ישרה, כמו שהיה ראוי להיות בדרך ההשתלשלות, אלא נראה כמו דילוג, שמדלגין מדרך לדרך ומעניין לעניין, ואינו מובן קשר סדר אחד שלם, בזה הדרך כלל. כלומר, כאן הרמח"ל רוצה להסביר לנו בעצם שיש לכאורה השתלשלות הזאת, הוא יקרא לה השתלשלות בכל זאת, אבל זה לא השתלשלות בהמשך, מדרגה מתוך מדרגה, אלא זה השתלשלות מסוימת. נקרא התשובה. אך לפי העניין הוא מה שאמרנו עד עכשיו. והיינו כאמת, זה חידוש גדול, כאמת, שהם מציאות אחד כללי לבד, הוא הנעשה. שרק, כן. שרק מציאות. שרק מציאות אחת. כללי לבד הוא נעשה בתוך החלל. דיינו אק, זה מה שיש. שלם בכל עיניו. עם הלבושים שלו, כן, עכשיו לא נכנסים.
פירוש בנשמתו וגופו, ובזוהר, דיינו בזיו שלו. וזה כל הנהגה של שם, הבעיה ברוך הוא זה מה שיש. ותחת זה לא יש עניינים אחרים. אלא, רק ביטויים, כן? אלא שבהיות הנהגה הזאת, הנהגה עמוקה, לא הבנו אותה, אלא הערתה לבד היא שנתגלתה לנו. לפני שנמשיך, הרמח"ל בספר ההיגיון אומר, גם בדעת תבונות אומר את זה, שכל הבנה של האדם אפשרית רק אם יש לי הדרגה. סיבה מסובב, סיבה מסובב וכו'. אם אין לי הדרגה, אין לי, אני לא יכול לעלות על המקור. בדעת תבונות הוא אומר ככה, הוא יכול לסתום פי כל הבריות. יכול לסתום פי כל הבריות כולם. בזה שהוא פועל בלי הדרגה, דיינו בדילוג, בקביצה. וכמו הברק, כן? פתאום יוצא ואתה לא יודע מאיפה הוא יצא. מבטני, מי יצא קרח הזה? כמו איוב, כן? ואתה לא יודע, ואף אחד לא מצפה לזה. יש בהנהגה שלא יתברר שמו הדילוג הזה. בדרך כלל, כדי לתת אנשים לעשות תשובה וכו', אז הוא פועל איתם בהדרגה, כמו מלא ויסורים מיד, לא נותן מכה מדילה, איזה משהו. תתעורר, תבין. אחר כך עוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת, בהדרגה. הרי כדי שאנשים יעלו, יתעלו, ישרשו אחרי השורש. אם אגבו לא יבונה את העולם לפי הדרגה, שום רופא, שום אחד לא יכול להבין מהי הסיבה. רק שכל אחד רוצה בשלב מסוים, כמו שלמדנו, ואף אחד לא מגיע לסיבת הסיבות, או יחידים. אבל בכל זאת יש, אני יכול לגעת למצב מסוים. ולפני כן אני כבר, יש דילוג, ואז אני כבר לא יודע כבר. אין הבנה, בגלל שאין הדרגה. יש הדרגה, יש הבנה. אין הדרגה, אין הבנה. במילים, וזה כל הנהגה של שם הוויה. באמת מה שיש לי זה רק אק. כן? גופו ונשמתו, וזה הוויה. ותחת זה לא יש עניינים אחרים, לא יש עניינים אחרים. אלא שבהיות הנהגה הזאת, הנהגה עמוקה, לא הבנו אותה, אלא הערתה, של אק. היא שהתגלתה לנו. ובאמת התגלה רק חלק ממנה, שהרי יש החלק הזה שנקרא אוזן ועותם, לא מתגלה. אם היה בהשתלשלות, אז גם עכשיו הייתי יכול להבין את האוזן ואת העותם. אבל באמת זה לא השתלשלות, ולכן ריבונו של עולם רוצה לגלות לך רק חלק אחד, שאורות העיניים. הגם שהוא בבחינת ערכית, הוא בא אחר, הבן בא אחרי סג, שבא אחרי עב וכו'. במילים. לא הבנו אלא הרעת לבד, הוא שנגלת לנו רק הרע. לא ההנהגה, לא ההנהגה, אלא הרע. והוא הציור היותר קטן, וכלומר מה שאנחנו מקבלים, זה הציור היותר קטן וקצר של זאת הנהגה. במיוחד אף אחד לא מבין בכלל מה שהקדוש ברוך הוא עושה. אם היינו בעולם אחר, היינו צוחקים. היינו, מה? היינו ככה? דיברנו ככה? עשינו ככה? כלומר כל העולם הזה ייראה עם מלא שיחוק פינו בתיאת המתים. אבל ממש שחוק, פינו, זה הפה, אורות הפה, זה הלב השביעי כבר. ומה, השתדלתי כל זה, טרחתי בשביל הקטרינג, טרחתי כל כך בשביל לאסוף כסף, טרחתי כל כך בשביל לרופא, טרחתי כל... והכל היה על ידי, הכל היה, ואף אחד לא מבין, פסוק אחד בתורה תבין אותו. הבנה שלא תהיה אחרת, כל הבנה שיש לך עכשיו מלעזר, מרבקה, מקורח, מחזקיאל, מישעיה, זה רק לפי ההנהגה הזאת של התוהו ובוהו והתיקון שלה. זה מה שאתה יודע. יש לי תוהו ותיקון. ותיקון של התוהו. זה כבר הרבה. אבל באמת יש עומק. רובד בתוך רובד. שהוא הייחוד. שלא דבר מתוך הופכו. דבר... אתה מבין דבר מתוך הופכו. לא, אלא
זה העולם האמת, זה העולם הבא. אבל בני בני, אני לא בעולם הבא, אני בעולם הזה. אז בעולם הזה יש, כמו שאמרנו, את הדואליות הזה, שאור וכלי, והכלי שולט. וזה מה שהוא נראה בעיניים, שהמהות של העיניים זה הכלי שולט. תעברו לעיניים. אני מתנועה מן הכלי. הכפנים, נחזור לנו. הנהגה היא עמוקה. היא לא באה בהשתלשלות. הידועה, כן? אלא הרתה. אז מה שהיא דיבר הרי, זה לא על השתלשלות, היא דיבר על הרע. ומה זה הרע? הרע זה ציור קטן, אתה רק תופס קצת. משהו, משהו. עוד ה. הנה, אוזן זה עוד ה. מה, ומה זה חותם? זה עוד וו. וו אלפין, סליחה. וו אלפין. מה זה עוד? אני לא יודע. אבל כל זה מראה שמה שהם משיגים מן הנהגה הזאת, זה קצת מן הקצת, הכבש מתחבר אל העולם הזה, דיינו להביע, או כמו שנראה לעיניים, מה שמתחבר לעיניים, וזה מה שאנחנו מדברים. ובכאן נבין המדרגות זו תחת זו. כלומר, מתי אנחנו יכולים להבין? רק בהביע, שמדרגות זו תחת זו, דיינו מן העיניים ולמטה. רבותיי, אורות העיניים, מאיפה הם יוצאים? מאיפה יוצאים אורות? מי למד פה יוצאות רעים? מן הרגליים יוצאים. אורות העיניים יוצאים מן הרגליים. עולים דרך מסך שנמצא בחזה, כן? ועולים אחר כך לעיניים ויוצאים דרך העיניים. זאת אומרת, באמת, באמת, מתי אני מדבר? זה תחת זה. הרי הבנה שלי, אני צריך להסביר א', ב', ג', ד', וב' צריך להיות אותו תחת א'. אם הוא בתוך א', אני כבר לא מבין כלום. אין לי הבנה רובד בתוך רובד. אין לי את האפשרות הזאת. האפשרות שלי זה רק השתלשלות, והשתלשלות זה רק מהעיניים. והעיניים הם יורדים איפה? תחת הרגליים. מרגליים מול מטה, שם זה השבירה. אז כל ההשגה הזאת שנקראת רק בעצמו, ואפילו האורות שלו אני לא מבין אותן. רק מבחינה מסוימת אחת, שמתחיל ההתעשרות האמיתית. עוד פעם במילים, ובכאן נבין המדרגות זו תחת זו. כלומר, רק בהערה הזאת, דנו חלק ההנהגה מתגלית, אך אין זה יוצא בהמשך. כלומר, האורות האלה של אחד, לא יוצאים בהמשך מדרגת ההשתלשלות מן אק. הדבר הזה הגילוי שלו, מה שאפשר לגלות, זה גילוי מה שאפשר לגלות אחר כך, מן אק עצמו. ונחשוב גם זה לחלק אק עצמו. כלומר, גם הערות, מה בחד? הרמח"ל עכשיו, במשך כל הפתח, ניסה להסביר לנו שיש לי אק, שיש לי זיו ראשון, שיש לי זיו שני. אחר כך יש לי את העולמות. אחר כך אומרים, תשמע, גם הזיו הזה, זה חלק אחד מאק. אתה לא מבין בכלל מה שהוא עושה. כל מה, וירא אלוקים, והעיניים וזה. אתה חושב שאתה מבין את הענפים, האורות האלה? אז מה כן אני מבין? ונאמר רק, הנה, האק הוא בכל המציאות, לפי הסדר שמביע ברוך הוא. אלא, שאק עצמו אינו מושג, אלא הארת אק היא מושגת. ובה כל העניינים האלה שאנו דורשים. אבל כאן הוא עוד להסביר לנו ממש את ההבחנה בין ההשתלשלות והדילוג. אני מלמד את הדילוג הזה שדיבר, רק אמר מילה אחת. האורות האלה באים בדילוג. מה זה בדילוג? כלומר, לא בהמשכיות. נכון שיש הדרגה מסוימת. בזמן, אם אפשר לומר, באיזה זמן אני לא יודע, זה לא הזמן שלנו, אבל א', ב', ג', ד', ויכול להיות שלמה רמח"ל זקוק לכל זה. זו התשובה שלי לנודעתי, שכאן אין זמן. כלומר, מי האוזן חותן פה, זה כבר אתה לא בזמנים. השתלשלות זה זמן, ודילוג אתה לא בזמן. אז אתה רק יודע שיש הערה, א', הערה ב', הערה ג', הערה ד', אני לא יודע יותר מזה.
או מה הולידו האורות האלה, אנחנו נדבר עליהם. אבל רק מה שהתגלה מהם, אבל לכשעצמם, דנו העולמות האלה, אלה הם ביטוי לפי הרמח"ל, רק מאלף השביעי ועל, חוץ מהעיניים, שזה העולם הזה. וכל העולם הזה, מתחילתו ועד סופו, זה העיניים. והתיקון שלו, שהוא המצע, שהוא לא, כמו שאמרנו, שהוא דבר שמשתלב לתיקון, אורות התיקון. דנו, משהו נצחי שמשתלב. אחר כך כדי לעשות את העולם. נסיים, אלא הרעת אק היא המושגת. הוא בא כל העניינים האלה שאנחנו דושים. אק נשגה מהם יותר ואינו מושג. הרי זה אישור למה שאנו מניחים, ענייני אק. זה עכשיו יש לך תשובה. אישור הדעת, הכבדה, שאנחנו מניחים כל ענייני אק. אתה, במילים אחרות, אין דרשות על העולם העוזר, על העולם החותם הפה. יש כמה מילים פה ושם, ודאי. ומדברים באלה עולמות, שכוונתנו בזה כנל, שאק עצמו הוא הנעלם, והזיב הזה הוא המגולה ממנו. אבל, בכל זאת, אין זה סדר מבולבל. אל תחשוב שמה שבאמת לך יש דילוג, אז זה בלבול. לא, לא מדלג מדרך לדרך כנל, אלא סדר נאות מסודר כראוי. והנה, העניין זה במראה. כלומר, יש הפתרון, מה שהסברנו עכשיו, ובמראה, ייראה העניין כמו שכתוב. פרצוף אחד שפנה מזהירים והוצאים משם כל האורות האלה, על הסדר שהם כתובים. דיינו, בעצם, יש לי הערה אחת. פרצוף כמו של משה רבנו, כן? אחר כך עוד הערה שנייה. אחר כך עוד הערה שלישית. וכולי. על הסדר שהם כתובים, דיינו, אוזן יצא, חותם יצא, פה יצא. אבל זה לא זה מתוך זה. זה מבחינת, יש כאן הדרגה, זה לא מדלג לדרך ודרך, אלא יש אינה חינמי איזה הדרגה, אבל לא השתלשו ממש. באמת, אנחנו בפתח, כשנגיע יותר לאורות, לעולם הניקודים, לאורות העיניים, ששם באמת זה כל הדרוש. כן, שכל הדרוש העיקרי, שמה שאנחנו משיגים מאדם קדמון, זה כל זה רק כדי להגיע לעיניים, וגם כמו שאמרתי לפי אריזל, הרי כל האוזן חותם פה, בהתחלה אורות, מקיף היה רחוק מהפנימי. מקיף היה רחוק מהפנימי. ובחותם התחבר קצת יותר, ובפה לגמרי, ויצא כלי אחד. זה מה שאני יודע. אנחנו נחזור על ההשתלשות הזה לפי הארי. אמנם לפי הרמח"ל, כאן הוא חידש שכל הערה היא הערה עצמאית, וחיבור בפני עצמו. וכל נקב וכל צורה מגלה, אבל נכון שהאדם הזה של התחתון בנוי מכל זה, ודאי, בגלל שנראה שבאורות העיניים האריזה להגיד ששאר האורות התחברו בו, כל שאר האורות התחברו, בשעה שיצאו. אבל נראה בעזרת השם בכללים, ועוד גם כן פה נראה ש... כשיסביר לנו את ה... את כל העניין הזה של התיקון, עולם התיקון, אז הוא יסביר לנו עוד פעם שיש כל העולם, הרי אין התיקון, אלא מעין הקלקול. וכל ההשגה שלנו היא, יש רעב, יש סובה. את שלום, את מלחמה. וזה בעצם ה... כן. האמת, מפתח מבית הוא מדבר על זה קצת. אני רואה כאן שהוא מדבר על יושב אלפין שביעי, שמינית, שעשירי.
יש מקום אחד שחוזר על המושג הזה שיש לנו דילוג, והדילוג הזה מראה שאין לנו הבנה, רק ידיעה שיש דבר כזה. מה זה ידיעה? יש הערה כזו שנקראת האוזר, יש הערה הזו שנקראת החותם, אבל מה המהות שלה? אני לא יודע. אני לא יודע מה המהות שלה בפני עצמה, רק שיצא זה ואחר כך יצא זה. ורות הפה, אז מתגלים בסוף. וכאן, מכאן ועלה, אז יש אורות העיניים, ושם רק בעיניים, אז מתחיל בעצם המושג הזה של ההשתלשלות. אני לא רוצה כאן את הדילוג הזה, המושג של דילוג, אבל בית השם עוד חזר למועד. בעולם התיקון הוא מסביר את זה, שאם ניקח את הפתח נונטט רק ככה לנקודה העיקרית, שהרי בעצם כל הבניין הוא נעשה רק מזה, ותו לא. יש עוד זמן עד שנגיע לשם, אבל רק כדי שנתפוס את מה שנקרא העולם שלנו, זה עולם התיקון. הוא שנקשרו שתי הערות של המצח והעיניים, דאג ביחד, בהמה ובן. ומיד יתעול את האהבה בין האורות ואין עוד בעוצר כמו שבתחילה. וכאן הוא מסביר לנו בעצם שכל הדרך הזאת של ההסכמה, מה שנקרא זיווג, זיווג, וכדי שיהיה השתלשלות צריך שיהיה זיווג. כדי שיהיה השתלשלות צריך שאבא ואמא יתחברו, הגרעין והאדמה. אז למעלה, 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 למעלה. איפה יש זיווג? זיווג פנימי כן יש בתוך אק, יש מושג כזה, אבל בחוץ יצאו אורות העיניים ואחר כך יצאו אורות המצח והזדווגו זה בזה ואז מתחילה השתלשלות. אז זה חיבור בהסכמה ואז מתחילה השתלשלות. אז אם כן, לשיטתו של הרמח"ל, אי אפשר לדבר על השתלשלות לפני כן, שהרי אין זיווג בחוץ. הזיווג שמתחיל הזיווג, רק שמתגלים שתי מדרגות נפרדות, כמו קו ורשימו, כן? הקו זה עניין ורשימו זה עניין. ואז מתחברים המצח והעיניים. ומתחיל לצאת העולם האצילות עם כל פרצופיו. שכל הפרצופים, כל העולם הזה שנקרא עולם התיקון, דהיינו אצילות, עם כל פרצופיו, ההשתלשלות הזאת באה רק בגלל שיש לי זיווג. והזיווג הזה היה אפשרי רק, כמו שמסביר, רק אם... אבל לפני כן, הכל פועל לפי דילוג. יש לי משהו, עוד משהו ועוד משהו. אמנם הרמח"ל הוא לא הסביר את ההתקשרות, איך מתקשרים בעצם... אלא דווקא הוא רוצה לומר שאין קשר ביניהם. הוא רוצה לומר שאין קשר ביניהם. אבל באמת, באמת לפי האריז"ל, וגם הרמח"ל בעצמו, בכללות האילן, בפיתוח מדעת, מפורש שההבדל בין האוזן לבין החותם, זה מרחק בין המקיף ופנימי. אלא צריך להבין בכל זאת, איך הכלי נוצר. איך הכלי נוצר. הרי... באורות העיניים, יש כלים? כן, יש כלים. האם החותם עזר להם? אני לא יודע. למה החותם יעזר להם? הרי יש בהם כלים, והכלים יצאו בלי האורות. אף אחד לא יכול להסביר באמת קשר עדוק בין מדרגה למדרגה, אלא קשר ערכי. דהיינו, החותם הוא פחות מן האוזן.
הפה הוא פחות מן החותם. והעיניים הם בעצם, זה המדרגה הכי נמוכה שנקראת בן שם בן. ומי שם יצאו הכלים. ואחר כך יצא משהו יותר גבוה מן המצד דווקא ועשה את החיבור הזה וכל התיקון. טוב, עוד חזון למועד ואת השם ברוך לעולם. אמן ואמן.